מכירה את זה שבתוך כל העומס והניסיון שלך לתמרן בין בית, עבודה, ילדים, כביסות, חוגים, עדיין יש רגעים כאלה בהם את רוצה איזה קסם קטן, משהו שיעזור לך בפשטות, לקיים נגישות אל החלקים האוהבים והמופלאים שבתוכך, אל האוצרות והאיכויות הגבוהות שבך. בדיוק עבורך יצרתי את קופסת הפלאים הזאת, אני היוצרת של חיי, ואני מתרגשת להציג בפנייך חפיסה של 48 קלפים מעוצבים להפליא, כשעל כל אחד מהם מופיע משפט, מנטרה חיובית, שמחברת אותך ישירות אל היהלום שבך. אני גם רציתי שתראי את האריזה המהממת. סוף סוף אני מגישה לך דרך כלילה ופשוטה לעורר השראה, וממש ככה לפתוח ולנתב את חייך לשיאים חדשים, לשמחה, לאהבה עצמית, לרקות, לעוצמה. מתוך הניסיון שלי בקליניקה ועבודה עם נשים מוכשרות, לא פעם אני חווה איתן את הרגע הזה שבו עולה המשפט או המילה שעושה את השינוי, עושה את ההבדל. וכפי שאת יודעת, למילים שאנחנו אומרות לעצמנו בראש או לאחרים, יש השפעה על החלקים, על כל החלקים שלנו בעצם. ומכאן מגיע הרעיון שעומד מאחורי הקלפים האלה. לפי התפיסה שאומרת שבכולנו קיים אותו חלק שעשוי מאהבה טהורה, אותו חלק בתוכנו שיודע לנווט אותנו אל השקט, אל השלווה והשמחה הטהורה ביותר. וכך, במשך השנים אני אוספת את המשפטים המופלאים האלה, ונוצרה לי רשימה מאוד מכובדת ויפה במחברת השמורה שלי. ואז כשעלה הרעיון של הקלפים, הבנתי שזאת הדרך להנגיש ולהפיץ את הפלא הזה לכל מי שמעוניינת. יש הרבה דרכים להשתמש בקלפים, החל מבחירה של מנטרה יומית לחזרה, ועד שימוש נרחב בחדר הטיפולים של מאמנים, מטפלים ובסדנאות, בקורסים להתפתחות, סיפורים מהממים. אז אני מזמינה אותך להכניס כוונה עמוקה אל המילים האוהבות ולהשתמש בקלפי הקסם האלה ברמה יומית כדי להזכיר להוויה שלך מי את באמת. וכמה שהחיבור אל החלקים המוארים והיפים שבתוכך בכוחו להשפיע ולשפר כל תחום בחיים שלך ובעיקר לאפשר לך את החופש, האהבה והשלווה. הקופסה, כמו שאת רואה, היא קומפקטית והיא יכולה להיות איתך בכל מקום. אז אני אשמח מאוד לשמוע גם על הדרך היצירתית שלך עם הקלפים. תהני, יש כאן גם דף הסבר. אני מזמינה אותך לבחור עבורך ועבור הנשים הנפלאות בחייך את המתנה המקסימה שהקלפים האלה מביאים איתם. באהבה רבה.